אנחנו פותחים ישיבת מליאה מהמניין, 15:20. נוכחים יחד איתי עוד שבעה חברי מועצה. חסר, נעדר, סגן ראש המועצה, הודיע שהוא לא יכול להגיע. נתחוב שמח. אנחנו פותחים את הישיבה. נושא אחד, מה שאנחנו משתמשים כל פעם, אישור פרוטוקול של ישיבות קודמות, על פי חוות דעת של היועץ המשפטי, אדם תסביר אתה, שנוכל לפתור את הבעיה הזאת. ישו פרוטוקול זה מופיע ב-154 לצו מועצות מקומיות. סעיף 54. כן. יושב ראש הישיבה, המזכיר מועצה או מי שהוסמיך לכך יאשרו את הפרוטוקול בחתימת ידם. יעתק ממנו יימסר לכל אחד מחברי המועצה לא יאוחר מ-48 שעות לפני מועד הישיבה מן המניין הקרובה. זולת אם נמנע הדבר בגלל סיבה של יושב ראש הישיבה או למזכיר המועצה לא הייתה שליטה עליהם. במקרה כזה יימסר הפרוטוקול במועד המוקדם יותר. עכשיו, חבר מועצה שרשאי להגיש בכתב למזכיר המועצה בקשה לתיקון. לא הוגשה שום בקשה כאמור לתיקון עד לפתיחת הישיבה מן המניין כשלאחר נטילת תשתיקי הפרוטוקול. רואים אותו כן אושר. זה לפי, מכוח החוק אושר. זה 55. סעיף 55 ב'. אם אף אחד מהחברים לא הגיש שום בקשה לתיקון, עד לישיבה, אז רואים אותה כמאושר. כלומר, לא צריך להצביע. כלומר, אנחנו לא נצביע כל ישיבה בהתחלה אישור פרוטוקול. אם רק יש למישהו השגה על הפרוטוקול, יכתוב, נכניס, ואז נאשר את זה בתחילת הישיבה הבאה. אתה קיבלת, אתה רוצה לתקן, אתה צריך להגיש בקשה עד לישיבה הבאה. מה אתה רוצה לתקן? אני אישית לא הכרתי את זה, היועץ המשפטי סב את תשומת ליבי. אז למעשה באופן שיטתי אתה אמור למחוק את זה מהזימונים. אז כן. זה גם לא יופיע בזימונים יותר. אלא אם כן עוד פעם נתקבל עם אחד החברים בקשה לתקן. ואז מסביעים על התקן. אנחנו... למרות שהחוק מאפשר 48 שעות ומחפש את זה. פרוטוקולה, אנחנו מנסים, זה תמיד מגיע יותר מ-48 שעות לפני הישיבה. אנחנו באמת מנסים... הסעיף בטל במידה ונכנס לתוך ה-48 הבחור ששולח. לפעמים להקליטה של שעה וחצי ולהבין מה נאמר, לפעמים אנשים מדברים אחד עם השני, זה לא פשוט. אם הוא נכנס ל-48 שעות והגיע 22 שעות לפני. אז אתה יכול להעלות את ההסתייגות שלך במליאה. כן. בסדר? אז יצביעו כאילו בחזרה על הסוגיה. אוקיי? בסדר. הסעיף השני, אישור תב"ר. בסך 128,000 שקל, 876 משרד השיכון. חלד, תסביר. העבודות שונות כרגע בזמנו, תיקון משתלבות מדרכי קמיה ואבני שפה, ירח יעקוי יתוסרחו, וגם הנמכות בכניסות, התעמקת שונחו, כניסי חסדה שכה. יש הרבה בקשות כאלה. יש גם כן ריצופים בכל מיני מקומות פה, יש זו גם יחרה, שאנחנו רוצים גם להתקן אותם. גם את זה אני מבקש לאשר. אסמאעיל. חאלד, מדריך המאות עם לזאת, שקודם את התיקון בסיסטר. אוקיי, אישר פה אחד. סעיף 3. אישרנו תב"ר 471. שזה כל עבודות בטיחות מבחינת כיבוי אש בתוך כל בנייני הציבור של המועצה. יש זוכה שעובד כמעט בשלבי סיום. הסכום היה 221,000 שקל 961 של החוזה. התבר היה 299,789. חלד עשה כל מיני שינויים. לנו יש סמכות להביא לאישור הגדלה של החוזה עם הקבלן. עד 50% בשביל שיסיים גם דברים נוספים שלא הופיעו שם. חלק תציג מה היו נוספים. למשל מבנה מועצה מגדפנה
حشمال كيبوي ايشر حشمال يغب خوش نيد ضريم بس ما حراوه خسر حاجة معتمي الواح رشيوم بمشتتم زم زب اخوت حفرات حشمال ازد بوش اغامي دشجم افسيك رشي كيبوي ايشم يغب خو بورق سري فش اغماء وتما تقري غب كم از شنيا ضريم ايلي معتم خمتو كهرباء اشكو بس كيبوي ايشم يغب خو خبش احن فايو خطشاح قفتم مبنية الشلاجة رفتم في معد مبنية حنوقي مبنية تيبوريتي أفهم الشلاجة خش معلم يغبكو صوش تقا طاشخ كي قام كان زي عنيان شل كيبوي أشغ بكي حد قام كان نحن موصفين بكاما مكومات ام زي يتيقات حروم تتخاغو زي كشور يوتير لولا كيبوي أش كي ام لا بكي حد قاش فديخ خطراخخ בכל מיני מקומות תשתשירה לרחוב. וככה אני מקווה שנגמור את כל הסיפור של... תוסיף לתוך הפער יספיק לך שאם נאשר 50% מהתקציב שאושר מראש? זה לא יפתור כל הבעיות בטיחות, אנחנו מדברים יותר כמי... כמה יפתור את כל הבעיות של הבטיחות? אם כבר אני אאשר לך, אני אאשר לך 200,000. אבל יש לי, לא, יש לי תקציב עד 300,000. אני לא שאלתי אותך מה יש לך מה אין. אמרת לך, פשוט אתה אחוז סכום ודו. חשיק אקסר, זה כתב כבר איתך. היקת את זה בשער אחר. ותסתבע. זה בסבור רבקה, או איזה אני אבחר. אסבאל, אסבאל, תרגע. קדימה. זה לא ככה. תרגע, אנחנו מדברים עכשיו על נושא אחר. יש 300,000 שקל, 299, עליו אנחנו רוצים לנצל אותו. אחרי זה יחסר... 150 אלפים קוטוחמה, זכריה. זה לא 150. 50 אחוז הוא בעקיף. אוקיי. עכשיו תשב לי על 10,000 שנשארו. לא, זה לא בעיה. 50 אחוז. אף אחד לא יעצור את חלד בשעה 10,000. לא הבנתי. אנחנו עושים גידול. שנייה, אני אסביר. יש לך סמכות להגדיל ולנצל עד 50 אחוז. לפני רגע אמרנו. נכון. תוספת, תוספת. אבל גם אני מגביל אותו תקציבית. עד ל-300,000, יש לי הסכם איתו על 220, אני מגדיל את זה עד ל-300,000 שקל. שקל מעל... אתה מגביל אותו. מגביל אותו. שמענו את ההצעה שלך, אנחנו לא מסכימים איתך. אנחנו לא נכנס לגרעון. אנחנו ננצל את ה-50... רק רגע, אתה הגעת ל-1.5% שדיברנו? יכול להיות. ישראל. ישראל. אני רוצה לעזור לכם. אל תעזור לי. אל תעזור לי. תעשה לנו עצור. אחרי שנגמור את זה, خالد يعسي سكر ام يخسر له قد كسب الشيء اللي هشليم نحن نبي ذي لديو له صح قديمة هلا اتزاني بكيش لأشير يلا لا اترسل ديت كسب انا شو ننعم لك اخر زي اخوي خيم عمرين بايديش انت لو اخرية انت يقول لبي بشتر اخشاب كام عيد كونين بكشر لكورونا אנחנו נמצאים כרגע במצב של ירוק. סליחה, לפני שאני עובר לקורונה, יש דיון בדוחות רבעוניים, רבעון אחד ורבעון שתיים. השנה החליפו לנו את הרואה חשבון שבודק את המועצה. לא, רק נתנו מינוי מועצה. רק נתנו מינוי לפני חודשיים. כן. החליפו, זה מה שאני הולך להגיד. הוא לא עובד איתנו מהתחלת השנה שהוא בודק את כל הפעולות שאנחנו עושים. זה למעשה היינו צריכים להגיש רבעון ראשון בחודש אפריל למליאה. קיבל מינוי כל הרואי חשבון שבודקים, זה משרד הפנים ממנה אותם, קיבלו מינויים רק לפני חודש וחצי של כל המועצות. ואז כל ההצגה של כל הרבעונים, של כל הדוחות של הרבעונים, מגיע באיחור. וישבנו על הראש שלו רק בשביל שישיג את זה, כי לנו יש אינטרס שיציג, שנדע איך אנחנו ממשיכים את השנה. זה לא רק שבגלל משרד הפנים, אלא גם בגללנו, שאנחנו נדע אם פספסנו משהו או לא ראינו דברים אחרים. כרגע מה שמוכן זה רבעון אחד ורבעון שתיים. וליד יציג לכם מה שהוא הכין, וגם זה צריך, זה צריך אישור או רק עדכון? לא, זה לא עדכון. אנחנו כבר אישרנו את התקציב לכל השנה עם החריגות שלך. לא, זה דוח. למה הוא צריך דוח רבעון אישור? זה עדכון. קודם כל חשוב לציין שעדיין לא קיבלנו את הדוחות הכספיים המבוקרים של 2019 בחופש פום. הם בתהליכי סיום, אני מקווה שנציג אותם בינואר-פברואר. אז מה, הקודם לא עבד?
לא, וגם אלה לא, וגם אלה אני קצת תקן את ראש המועצה, אלה גם לא עברו רואי חשבון, אלה אני עשיתי אותם, שלחתי אותם למשרד הפנים, עדיין לא עברו סקירה של ההוא, עדיין לא עשה את 19, אז וגם לא, וצריך לעשות גם את יוני, בדרך כלל עושה 19 ביוני 2020, אבל עדיין לא ביצע אותם, אבל למרות זה, למרות שאני רואה שהוא כאילו, אני לא בהכרח צריך לחכות לו, אז אני מביא את זה לדיון, אבל אנחנו בגדול רואים את המספרים, הוא עובד על הדוחות. ומה אחוז הסטייה שלך פה? אני אסביר. אוקיי. בוא, אתה מציג? מה? כן, כן. זה דוח רבעוני ראשון. תקשיב, על המאזן אני אדבר בדוח רבעוני השני, אבל בדוח, בוא נגיד, מה שמעניין אתכם זה הביצוע של 2020 רבעון ראשון. הביצוע יחסית, זה היה רק בהתחלה של הקורונה, היה ביצוע יחסית סביר לעומת הרבעון, היינו בגירעון של 172,000 שקל. עיקר הגירעון שהיה פה היה עיכובים בשחרורי כספים של משרדי ממשלה בגלל כל הנושא של אישור תקציב, לא אישור תקציב, כל הבלגן שהיה, אבל זה בעיקר, אבל זה 172. באמת יותר חשוב, עכשיו שנעבור לדוח רבעון שני, שהוא גם משקף את המצב האמיתי גם מבחינת תקציב. אני אחלה תקציב ואחר כך אני אחזור למאזן ואני אגיד אמירה שמרגש אותי אני אישית, אבל אני אחזור אליה. הגירעון ברבעון שני זה מינוס 19,000 שקל, אנחנו עומדים ביעד ועד סוף השנה אני מקווה שנהיה מאוזנים ועם גירעון פחות מאחוז אחד, כמו שאני מבטיח תמיד, אני תמיד מנסה ומשתדל, מקווה גם בשנה... זה רבעון או שניהם ביחד? לא, זה מסתבר. פעם נהנית אבל עם התוספת, יענו, אנחנו נמצא 230,000 שקל, זה לא כבר... בגלל האישור העקרוני של התקציב והשינוי של התקציב, אתה נהנה מהגודל של האחוזים. נכון. ואתה שקל. 20,000 שקל, בסדר. בקיצור. לא, יאללה, נו. זה מה שחושב בבטיחות. הגירעון זה 19,000 שקל, זה גירעון זניח. אני מקווה שעד סוף השנה אנחנו נהיה גם בגירעון יחסית נמוך, אם לא מאוזנים על אפס. אני אשתדל גם שנגיע לשם. אני יכול לומר מילה? כן. אם ה-19,000 האלה יישארו, יש לי הצעה להוריד מהתמיכה במתנ"ס 19,000, ניתן מהם 61,000 ואתה תכנס את הגירעון שלך. אבל אתה נתת לי עד אחוז, יש לי עוד 100,000. לא, זה אתה נתת ואני עוקב אחריך. עכשיו באמת, אני נרגש... זה 19... לא, תקשיב עכשיו למשפט המפתח שהוא אומר. זה יותר חשוב. אני נרגש להציג משהו מהבדיקה שלי של דוחות כספיים של... של המועצה, אני בדקתי משנת 1998. זה המקסימום שיכולתי להוציא. זה השנה הראשונה שאנחנו מגיעים למצב שבדוחות הכספיים של מועצה מקומית כפר קמא אין גירעונות בכלל במסתבר. כמעט, כמובן, 90,000, אם אתם חושבים שזה גירעון זה משהו אחר. אבל אנחנו עם גירעון אפסי כמעט, בגלל, כמובן, שבסוף שנה שעברה, אם אתם זוכרים, לקחנו הלוואה של 1,700,000, שסגרנו את הגירעון הסופי בתברן, כמובן בשוטף אנחנו מתנהלים מאוזן, אז אפשר לראות פה איפה כתוב 95,000 שקל, זה הגירעון המסתבר של מועצה מקומית כפר קמא לרבעון הזה, לא לסוף השנה, כמובן לסוף השנה גם יהיה גירעון של עוד 100,000-200,000 בסך הכל, אבל אנחנו עם גירעון, כמעט בלי גירעון. אני שבדקתי בשנים האחרונות מ-98, זה 22 שנה עד היום, אף פעם, כל הזמן הייתה מועצה בגירעונות, והגירעון המינימלי שהיה נראה לי בארבע שנים האחרונות, זה היה 2 מיליון שקל, שזה הגירעון הסופי בתבר. ואז עכשיו עם ההלוואה שלקחנו, סגרנו את הגירעון הזה, אנחנו בלי גירעונות בכלל. יופי. אוקיי. אני חושב שבזה, על ראש מועצה נפל... אירוח יפה בישיבה הבאה. סדר כנאפי. סדר כנאפי, סדר... מה בערב שוב? באמת, על המאמץ של... עליי סדר כנאפי. עליי סדר כנאפי. עליי סדר כנאפי. שטוב, יותר טוב לך. אבל יפה מאוד. אוקיי. תודה רבה. עדכונים. השיח היום זה הקורונה, וזה בעיה עולמית. מי מדרסך בסדר? תקף, תקף, תקף.
אנא תשמעו את כל העדכונים. אנחנו במצב ירוק. התחלנו ירוק, עלינו לאט לאט לאדום, ממש במכה, שזה התפשטות גם בתוך הבית ספר וגם בתוך הילדים וגם בתור המורים וגם בתוך האוכלוסייה. ירדנו בחזרה. היום המצב הוא 4 חולים כרגע בכפר קמא. פעילים. ארבע פעילים. ארבע פעילים, ש3 במשפחה אחד, ואחד הוא לא חולה כבר קורונה, אבל הוא מאושפז, אז אנחנו עוד סופרים אותו, מחמוד. די שאתה. עדיין עוד בבית חולים, אבל לא בגלל קורונה עכשיו, בגלל דברים אחרים. מה שאני רוצה להגיד פה משפט אחד. לצערי, האוכלוסייה המבוגרת, אנחנו חייבים, כולנו ביחד, זה ביקשתי מכם פעם קודמת ואני אמשיך לבקש, כל אחד מכם שרואה שיש פגיעה או שאנשים לא עושים מה שצריכים לעשות בנושא מסיכות וכל מיני דברים כאלה, אנחנו חייבים להעיר, אנחנו חייבים, כי זה הדבר שמגן על כולם. אנחנו אין שבוע שלא יוצאים בפרסום 3-4 פעמים, אנחנו בבתי ספר, בגנים, בהורים, בקבוצות וואטסאפ שלהם, כולם מקבלים עדכון ופניות והדרכה והסבר יום ולילה. כל יום בשעה 10 בבוקר במועצה הזאת יש ישיבת קורונה יומית. אנחנו מקבלים עדכון, בודקים. הכשרנו שתי עובדות שהוסמכו לתדרך וגם להכניס אנשים לסגר אם צריך. זאת מנהלת הלשכה שלי, שירין, והמזכירה ברווחה אמל, קיבלו הכשרה ממשרד הבריאות, קיבלו הסמכה שהן אחראיות על קטיעת כל שרשרת הקורונה ולעשות תחקירים על כל חולה וחולה, ועושות כל תחקיר כזה על כל חולה לוקח 4 שעות, ממש 4 שעות, כי בודקים ממש תקופה של שבוע עם מי ישבו, למה הלכו, עם מי אכלו, עם מי שתו, עם מי נפגשו. ולשמחתי גם התושבים משתפים פעולה, חוץ ממקרים בודדים. לצערי, אני לא מבין מאיפה הם מביאים את זה. יש כל מיני אנשים שאומרים אנחנו לא רוצים לעשות בדיקה, לא רוצים לעשות כלום, אבל כעיקרון כולם משתפים פעולה. וגם בנושא של להיכנס לבידוד, לא ראינו הפרה בוטה של אנשים, ואני שמח על כך, זה תעודת כבוד. בגלל זה הצלחנו להביא את הירידה הזאת היום בתקופה הזאת שאנחנו נמצאים. כשפתחנו את הגנים לפני שבועיים, כל העוזרות וכל הגננות וכל מי שנכנס בתוך הגנים עשו בדיקת קורונה. אחרי שהסתבר לנו שהכל נקי, החזרנו את הילדים לגנים. אחרי זה יצאה הנחיה משרד החינוך שביקש מכולם לעשות, אבל אנחנו הקדמנו בזה גם כן בחמישה ימים את כל המערכת. אותו דבר עכשיו, שהבתי ספר מאלף עד דלת שחזרו, כל צוותי ההוראה וכל אחד שעובד בבית ספר עשה בדיקת קורונה. חוץ מאחת שהיא סירבה, אנחנו לא יכולים לחייב את אף אחד. כמה בכל צוות יש לך? מה? קבוצות גרג עם חרר. רגע. הבית ספר היסודי, כיתות א' נפתחו בשלוש קפסולות, כיתות ב' בשלוש קפסולות, כיתות ג' בשלוש קפסולות, כיתות ד' בשלוש קפסולות. לקחנו קבוצות, יש קבוצות של 15, יש קבוצות של 18, ויש קבוצות, זה הכי הרבה זה 18 ילדים. מותר עד 20 היום. לנו אין את הבעיה הזאת. גם הבית ספר עם הלימוד, הבית ספר היסודי עם הלימוד ברחוק, עם הזום, אם יגידו מחר בבוקר תלמידי ו' ו-ה' צריכים לחזור, אנחנו מוכנים גם מבחינת מיקום, גם מבחינת צוות, שכל הילדים האלה יחזרו בקפסולות של 18 מקסימום, לחזור לשנת ללימודים רגיל שוטף. הכל מוכן ואנחנו מחכים להנחיות, שלא תהיה הפתעה. גם מבחינת מערכת אנחנו בבדיקה צמודה עם המנהלת, הכל ערוך, הכל מוכן, מחכים להנחיות. בינתיים תלמידי ה' ו-ו' לומדים בזום, בחטיבת הביניים אותו דבר, ותלמידי כדורי אותו דבר. לצערי, היום הייתה לי פגישה עם המנהלות,
נרצה או לא נרצה, יש פגיעה בילדים בכל התקופה הזאת שאנחנו נמצאים. ניקח את הגנים שצריכים להתחיל לערך אותם. הרי מה מדדי ההשוואה שלנו? ילדים שנמצאים בגן נניח מספטמבר עד נובמבר, לאיזה שלב היו צריכים להגיע בגלל הנתק, בגלל כל הדברים האלה שאנחנו בודקים היום, יש איזשהו פער. אז ביקשתי שיתחילו להכין תוכניות ולראות איך אנחנו מתגברים, איך אנחנו עושים בשביל לנסות לצמצם את הפער. אי אפשר לחכות עד סוף השנה בשביל לראות את זה. אנחנו נעשה עכשיו כל חודש וחצי חיתוך מצב בשביל לראות מגנים עד גמר חטיבת הביניים איפה הפערים אם נוצרו, וממש לתת טיפול פרטני שהפער הזה לא ייבטא. הפחד שלי זה בדרך כלל זה תלמידים של וב שעוברים לחטיבה, זה שנת המשבר, ואחרי זה מתת ליוד שעוברים לכדורי. שם אנחנו עושים חריש עמוק עכשיו בשתי הכיתות האלה, החל מהיום, בשביל לבדוק מה הצרכים ואם יש נקודות שאנחנו לא מזהים אותן. הדבר שקשור לנושא הזה זה השוטטות של הילדים בלילות. אנחנו עם כל מה שאנחנו עושים מאמצים ועושים מאמצים, לצערי במיוחד בסופי שבוע החל מיום חמישי עד יום ראשון, גם ילדים מכיתות ד' ה' ו' מסתובבים פה בתוך היישוב לא ממוגנים, בלי מסיכות, בלי שום דבר. מהיום ביקשתי שכל אחד כזה שרואים, שולחים הודעת וואטסאפ להורה, נגיד לו הבן שלך יסתובב כך וכך, מי שמזהה אותו. אנחנו לא שוטרים, אבל אסעד ויוסי לאוד וגם כל הגורמים מנסים לראות בשביל לנסות למנוע את זה. אותו דבר תלמידי חטיבה, אני לא מדבר בכלל על תיכון ומעלה, יש לנו את הבעיה הזאת. ההידבקות האחרונה שהייתה זה דווקא היה מהבנות, שבע בנות שנדבקו בגלל ארוחה שעשו ביחד לפני שלוש שבועות. ולשמחתי העניין הזה בשלבי סיום, אבל השאריות של הבעיה הזאת עדיין ממשיך, כי השלוש ממשפחה שכרגע נמצאים בתסמינים הם כתוצאה מהארוחה הזאת שעוד יש לה את השאריות שלה. זאת אומרת, זה תמיד מכה בשורשים לעומק, כל אחד כזה. ביקשנו עוד תהליך שאנחנו עושים אותו, לקחת מדגמים גם מהגנים, מהילדים, וכל פעם לקחת מכל גן, כל כמה ימים אחד, לשלוח אותו לבדיקות. זה הכל בפנייה, אנחנו לא יכולים לחייב את אף אחד. כבר חלק מההורים הסכימו ועשו יחד עם הילדים שלהם, אני מקווה גם במהלך שבוע הבא נמצא קבוצות הורים כאלה. כי אם יש ילד אחד בתוך כיתה חס וחלילה ואנחנו נגלה אותו, מיד נוכל לקטוע את השרשרת של הכיתה הזאת, לבודד אותה, שזה לא יתפשט על כל הבתים. גם לכם אני פונה באופן אישי, כל אחד שאתם יכולים לשלוח אותו לבדיקה, פשוט כל כך זה זמין בכפר כמה, האחות במרפאה עושה מעל ומעבר בשביל לתת את השירות הזה בימי ראשון ורביעי. יש שעות מוגדרות, תעודדו אנשים לעשות בדיקות. זה הוכח שזה המתכונת הכי טובה בשביל לקטוע את בדיקת השרשרת. זה בדיוק לוקח 30 שניות. לא עושים כמו שעושים, שעשו בהתחלה, ממש נכנסים לעומק וזה קצת לא נעים וכל מיני. זה הרבה יותר פשוט היום. ממש הרבה יותר פשוט. אני ממש פונה לכולכם, תדברו על זה בקהילה, תדברו במשפחות, תעודדו אנשים לעשות את הבדיקות האלה. כי זה בנפשנו, זה לא יעזור. הבעיה שלי והפחד שלי זה האוכלוסייה הבוגרת. אנחנו חייבים לעשות שמיניות באוויר בשביל שהם לא ייפגעו. גם המסגד היום למרות שלא שומרים שם כל כך, מותר את ה-10 מתפללים, ואני לא יודע כמה מגיע כי אני לא הולך מאז שהתחילה הקורונה. זה המציאות כרגע. במקביל לכל זה חאלד עובד 18 שעות עם כל הקבלנים, גם במערכת הניקוז עובדים וגם בשכונות עובדים, גם בפארק עובדים, בכל התחנות העבודה השוטפת ממשיכה.
יש עוד נושא אחד שאני רוצה לדבר עליו. אתמול בערב היה אירוע בעין קזן. אני אין לי שום אינפורמציה מדויקת שאני יכול להגיד זה אשם, זה לא אשם, למה זה קרה ואיך זה קרה. אבל היה התקלות וריב בין בחור מכפר קמה ועוד שלוש אנשים מחוץ ליישוב. חלק אומרים משיבלי, חלק אומרים מדבוריה, חלק אומרים מאום אל-גנם, עוד אין לי נתונים. נגמר בפציעה קלה של הבחור מכפר קמה, ולצערי גם את האוטו של הבחור, של הבחורים, שרפו אותו בערב, בעין כזה. אנחנו מחר בבוקר מתכנסים באנשים שמתעסקים בכל התחומים האלה בשביל לראות איך אנחנו מגבירים את העירונות שלנו גם בלילות כמועצה, כאנשים שאחראים על כל מיני תחנות במועצה, אם זה מרכז צעירים, אם זה מנהל מחלקת נוער, אם זה קב"ט, אם זה מנכ"ל, אם זה אני, נראה איזה פתרונות אנחנו יכולים לעשות את זה בשביל לתגביר. מה שקורה בתוך הכפר אנחנו יודעים, מה שקורה בתוך השדות אנחנו לא יודעים. לצערי אני אגיד לכם, חודשיים אחרונים היו הרבה שבחים בשדות שקטפו זיתים. הסתובבו פה בכפר, וכל אחד ראה את זה. מה שלא עשינו עם משטרת ישראל לא עשה כלום. זה אנשים שהביאו אותם, חקלאים שלנו, של לאסוף את הזיתים. אתה לא יכול למנוע את זה. עם היתרים, עם רישיונות, הסתובבו. היום, בכל שעה נתון, בעסקים של כפר קמה מסתובבים זרים. אני לא אכפת לי אם זה משיבלי או מכפר תבור או מכל מקום אחר. מאות כל לילה מסתובבים בתוך היישוב. אנחנו חייבים להיות עירוניים. גם תקלות כאלה יכולים לקרות ואנחנו חייבים למנוע את זה. אני מקווה שזה לא יחמיר, האירוע הזה. אנחנו בודקים את העניין, נראה איך זה יסתדר בסופו של דבר. זה הדברים שיש לי להגיד אותם. ואני מקווה שהמחלה הזאת תיגמר וכל הסיפור של הקורונה ונוכל לחזור להיות נורמליים בתוך הקהילה. יש לי הצעה לגבי המתחם הזה, ואני דיברתי על הקמה שזה הולך להיות מתאר בסופו, מאתר בסופו של... מה זה? זה יהיה מאתר של פורענות של אנשים שמשעמם להם בלילה, כי אנחנו לא בנויים לדבר כזה. היום. כמו שהצענו פה שיהיה שער, צריך להעביר מסר למי שבנה את זה, אנחנו נרכיב שער, נפתח אותו בבוקר, נתחייב לפתיחה, עד שעות אחרי החשיכה אין לו מה לחפש בן נכון. אדם בכפר קמה במקום כזה. קודם כל מי שבנה זה המועצה, והמועצה יכולה לעשות גדר, מתי שיהיה. לא יודע אם המועצה בנה, לא, אני לא מדבר כרגע מי, יש רכרה ורה, להרכיב שער, לסגור בערב, שמונה. מהחשיכה תקרא לזה מציאות. ככה לפחות מי שעובר כבר השגת גבול. נכנס על מקום סגור, בלי אישה. ואיך אתה יכול לראות את זה בלילה? בורץ, איך אתה יכול לראות את זה? לא, זה שואה ענק, זה האורה, מושחה פיקין פייל. או שהוא צריך לשפוס. עזוב חזקי קרה, למה מקום כזה צריך להיות פנוי ככה, וכל מופרע בסביבה, תיקוי לראו שיכניש שעה 8-9 בלילה, אין לו מה לחפש שם. עובדה? עובדה? אסמאעיל. הוא משורו זוכו מקסייס לך, סמך הכון שיקסה אותם, שאתה מועצם ריחסה, תזדקון צורר פסה אותם. חכו האח ברם. סתם שבא בטום מסעום שדה סיועי הריאו. קודם כל, מסתם יפור, מעצם יפור. תקוי יפור. שד זיס חתוב שאפס... תעשור בכי תעשו מדוגו. פבסוני סלאמו עליכום, לא צריך לא מי כדבור יהיה ולא מי שיבחי. כל אחד יכול לבוא. לא יכול לבוא. למה אתה יכול ללכת? כי זה בתוך השיפוט שלי מהווה לי בעיה שיפוטית. למה אתה יכול ללכת? למה אתה יכול ללכת והם לא יכולים לבוא? למה? אתה יכול ללכת לשער... מואר וסתם, מואר וסתם לשלוח. בופר כמה הוא דרך אקס, תחזר את החרב ולבד החרבה. וירב, מעיין סורונה אתה לא יכול לשבת לעשות... מעיין סורונה נמצא בתוך יישוב? לא, למה? בעין כזה נמצא בתוך יישוב? חרסה חשומרי. מעיין שער נמצא בתוך יישוב. מעיין זה מעיין שער, בזער, בחייך. עשו מושב עם נחת בכוונה תחילה למשוך אנשים, ומה שהם מושכים זה עברייני לילה. בסדר.
בשביל למנוע את זה, זה יהיה סגור בלילה. טייב. מה כל כך קשה? בסדר. זה לא... שתי דחה, שתי דקות, לא מעניין אותי ולא נותן תשובות לאף אחד. זה מקום שאני לא צריך אותו שיהיו מופרעים בו, אני סוגר עד בלילה. טייב. ואירוע בשרה, הוא אומר, שרה נחי קרב, חרד. ولكن يجب ان يكون هناك من يكون هناك من يكون هناك من لا هيك من يكون هناك إسماعيل دبار هناك من لو مدبر على من يكون هناك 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 من عبراني يقول لك شاو زخكا كشير عربي يقول لك شاو زخكا مسؤول وزيها بعيا ونحن مش شادرين من ذا انا لو مخلي شادر ذا لو مخلي شادر ذا انا أقول لك ذا باخريوت يش انا شين بكفر كما شي شادرين من ذا شو خشفين تعتمام خخامين انا لو مخلي يوت خالك من ذا تبع لي 40 تكو يزداد في فتح كرار مش اسافو ثاني هيك مش اسافو ثاني فتح كرار انا احنا مخلصين من الذين شلام نسمع عربي دم حب خمو محو لا حد اسمع ايه زرع وفقار يوتير بعيا شل ما اتعب عربي يجينا مش عارف برا في جاه انا لو مخار لو مخار لا شي لو مخار لا شي ما في مستيق لا راه مدخل سكا داتين في الكاف لي برامي هيدو بو اسمعي تكوية هدادس دكني كورونا غوكي ناشك قسو بلاني ودا بحاجة إسحاق النسر فلاح ميدت زي كشير ميدت اللي كاخت بيتزا يلخ يخل بعين كزان شكنا أوتو بكفار كاما فلاح حكم أسور يهديوخ ما بوتار لما لما ورقب ورقب سقط سؤال ترى أنا أخم خرخيم تتعريب شلانو لسين أ لو استكفار أتم تبير على سوقية أخيرة شيش مقوم لتبير يش مقوم لتبير זה לא קשור לסיפורים שיוצאים כמה. אנחנו לא עושים לפי קפריזות של אנשים. המקום הזה, מה זה קפריזות? לא קפריזות, לא קפריזות. בסופו של דבר. לא, מי שיצר את הפורענות, אנחנו נעבור סוף. הרי השיפה מישהו הרבה חשבה, הרי סמכת את רגו, שמעפה הורה, הדבירה קדת זהב, רסם מוכריצי. בסדר, אז אם רסר, מי תגיד, זה תגעתם בצוות, מה אתם הולכים לנהלם? כן, תחתת שחסק, מה הוא עוד רשרות פעים אחת דקווה? כן, תחת זרת סרפסה. זה באחריות שלנו, שיהיה סגור. שתי שערה, אני נפלבה. גר קורת, אושי כמעט עכשיו. אז לא מחזירים את התחבח ספות. נו, זה לא באחריות שלנו. זה פעת לי. אתה הולך לצמצם את התופעה כשמתחילה במקום מסוים. הבעיה זה לא... כואב עוד סתם אשפושגה, תקויים זה שחקה, מה זה בורם? הבעיה זה לא... אז קויים כל ערב... אשמעאל, בוא נסגור כשיבה. אם הוא בא למקור בודדם, מספיק דקירה, והוא נופל, ואלה בורחים, יכול ללכת לך בן אדם. אסמאעיל. למה לקחת סיכון כזה? אסמאעיל. סגור מהחשיכה. זה יכול לקרות מחר בבוקר. לא שבלי ולא בטיח. פאפסליחה. קום פרוש בלי יהודה סנוש. פאפסליחה. חוטייה צ'סים בפאפסליחה. תתיה תאוי בכלל. בטח. פשוט ואחד בא. ما يا شباب تسعة تسعة ولا ليش عربويك وده تصحيح كيف بعيا كيف رأيك تسيب بعيا عميد مقدم لسنو شش شش أنا لو مخان يكمل الدرس يسبك لو مخان تكيو شو مانا شاي نو شو شو حسب ديو شو كيف حلا تقول شو زاك خير خسر تاوي لازم فات يومي دش تفهم شو تدش شو خاب خلاك مزرعتي خسر هاد يصير بارك اليومي كل كبر خوري غيتا تعسير مزرع شاف يلا يلا خبال على زمان شجعنا سيشيبا خليك تزبط